אפשר, כמו... פרשת שבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת ויגש שנת תשפ"ג, מהווה את ההמשך של פרשת מקץ שקראנו בשבת שעברה. בפרשה הקודמת עסקה התורה בירידת האחים למצרים לשבור אוכל. כאשר האחים מגיעים למצרים, יוסף הצדיק תופל עליהם ואומר להם שמרגלים אתם, ערבת הארץ באתם לראות, ויוסף הצדיק לוקח אותם ושם אותם במשמר במשך 3 ימים, ולאחר מכן הוא תופס את שמעון ומשאיר אותו בבית האסורים, ואת שאר האחים הוא שולח בחזרה לארץ ישראל, בתנאי שיחזירו איתם את בנימין. אומר יוסף הצדיק, אתם צריכים לדעת שאם בנימין לא מגיע לכאן, אין לכם מה לבוא לפה פעם נוספת. בדרכם חזור ציווה יוסף הצדיק להטמין בתוך הסקים, להטמין את הכסף שהם שילמו עבור התבואה. לאחר תקופה שהתורה לא כותבת כמה זמן זה לקח, האחים חוזרים בחזרה למצרים בפעם השנייה, והם באים אל הבית של יוסף ומודיעים להם שהם מוזמנים לצהריים אצל יוסף הצדיק. כאן בסעודה הזאת, כידוע לכולם, בתום הסעודה מצווה יוסף על מנשה להטמין בתוך אמתחת בנימין את הגביע. ולאחר שמנשה רץ אחריהם למצוא את הגביע, ונמצא הגביע באמתחת בנימין, האחים קוראים את הבגדים שלהם ויורדים בחזרה למצרים. נעמדים בפני יוסף, וכאן בעצם מתחילה פרשת ויגש. לפני שאני ניגש לעסוק בחיבור שבין פרשת ויגש לבין פרשת מקץ, הייתי רוצה לחזור לביאור של האמרי נועם שהבאנו אותו בשבוע שעבר. למי שזוכר, הבאנו את דברי האמרי נועם שאומר שהאחים הגיעו בפעם הראשונה למצרים, היה זה יום ה' דחנוכה. אמנם חנוכה עדיין לא היה שם, אבל הכוונה בה' דחנוכה לתאריך חפטט בחודש כסלב. זה ה' דחנוכה. ככה כותב הספר אמרי נועם. הבן שלו הוסיף על זה ואמר שאם הם באו בכפי בחודש, בכפתת בחודש כסלב, דהיינו ה' דחנוכה, יוסף הכניס אותם לכלא ל3 ימים. אם יוסף הכניס אותם לכלא ל3 ימים, אז הם היו שמה בנר וב זין דחי דחנוכה, ואז הם יצאו החוצה. ביום האחרון של חנוכה קוראים לו זאת חנוכה. מה זה זאת חנוכה? זה היום האחרון של חנוכה, מסכם את חנוכה, זאת חנוכת המזבח, ביום ימשך אותו. אומר הספר אמרי נועם, יש לזה גם רמז, שזה מה שאמר יוסף, זאת עשו וחיו את האלוקים אני אראה. לומדים זאת זאת, וכאן הוא רוצה לומר שהאחים עזבו את מצרים אחרי שהיו שם ביום האחרון של חנוכה. אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר, ואנחנו בעזרת השם היום רוצים לפתוח את הדברים שלו. בסוף ספר אמרי נועם יש תשובות שכותב הבן שלו, זה מופיע שם בחלק ג' בסוף, תשובות מהבן שלו, מהבן של אמרי נועם, והוא הולך בקו של אבא שלו, והוא מביא שאלה שמישהו שאל אותו. מי שאל אותו הוא לא כותב, שאל אותי תלמיד חכם אחד, למטה יש כוכבית, מופיע מי שאל אותו, איזה שער בשרו, רב תלמיד חכם אחד,
ששאל אותו שאלה יפה. אליבא דדברי אביך, שאין לנו כרגע מקור לזה, שאבא שלך אמר שהאחים הגיעו למצרים, זה היה הידי חנוכה, חפטת בחודש כסלב, הוא רוצה לשאול אותו שאלה. מופיע בשלטי גיבוירים, וגם אותו גם הזכרנו בשבוע שעבר, שבשעה שהאחים באו להתארח אצל יוסף בפעם השנייה, נאמר בפסוק, וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הווה את האנשים הביתה, וטבוח טבח והכן, כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. חז"ל הקדושים אומרים, והכן זו שבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו. אומר השלטי גיבוירים, אם תיקח את האות ח' מטבח, ותחבר עליה את המילה והכן, לקחת טבח את האות ח' ווהכן, קיבלת חנוכה. לכן אומרים הרבה מפרשים, שהביקור השני של השבטים היה בחנוכה, והם היו בשבת חנוכה. דבר ראשון צריך לדעת שאם הם היו בשבת חנוכה, אז זה ודאי שהם לא באו בה' בחודש כסלב, אם זה אותו דבר. כי ה' בחודש כסלב לא יוצא הפעם חנוכה, לא יוצא הפעם שבת, זה דבר ראשון. אז מישהו שאל אותו שאלה, אם אתה אומר שאבא שלך אמר שהביקור הראשון של השבטים היה בה' דחנוכה, ומופיע בשלטי גיבורים שמה, תבוח טבח ואכן שמה, שגם זה היה בחנוכה, מה אתה לומד מזה? שהפער בין ביקור לביקור כמה זמן? שנה. זאת אומרת שבין הפעם הראשונה שהאחים היו לבין הפעם השנייה שהם חזרו הביתה כדי להביא את בנימין, בפעם הבאה שהם חזרו להביא את בנימין על פי החשבון הזה לקח שנה. והוא שואל אותו האם באמת יכול להיות שהפער בין הפעם הראשונה לפעם השנייה לקח שנה. כך הוא שואל אותו. שאלה יפה. האמת היא שאף אחד לא אומר כמה זמן לקח מהפעם הראשונה לפעם השנייה. אז הוא שואל אותו אם באמת זה ייתכן ככה. כי אם אבא שלך אומר שהם באו בפעם הראשונה היה ה' דחנוכה, ויש כאלה שאומרים תבוח טבח ואכן דחנוכה, האם באמת זה לוקח שנה שלמה? כך הוא שאל. אומר הספר הבן של אמרי נועם, אומר תשובה. ואני אקריא לכם את התשובה שלו בעזרת השם, והתשובה שלו באמת תביא אותנו לנקודה מעניינת מאוד. אומר הבן של אמרי נועם, האחים באו בפעם הראשונה, היה ה' דחנוכה, והיו בכלא ג' ימים, ויצאו ממצרים בסוף יום ג', דהיינו זאת חנוכה. אומר הספר הבן של אמרי נועם, ויצאו לדרכם ביום ד' בטבת בבוקר, והלכו 9 ימים, הוא סובר שהמרחק בין מצרים לארץ ישראל לחברון, לקח 9 ימים. הרמב"ן כותב כ6 ימים, כך כותב הרמב"ן. הוא כותב 9 ימים. ועל פי זה, נמצא שבאו לביתם ביום י"ב בטבת. הזמן שהם הגיעו י"ב בטבת, אם אתה אומר שהם יצאו לדרך ביום ד' בטבת, אז הגיעו לשם ביום י"ב בטבת. ואכלו מן השבר, מהמזון שהם הביאו בפעם הזאת מארץ ישראל, ממצרים לארץ ישראל, אכלו אותו במשך שנה וחודשיים. שנה וחודשיים. מה המקור שלו? זה מופיע בספר הישר. יש לזה מקור. ספר הישר אומר שהאחים באו, הביאו את התבואה מארץ ישראל, ממצרים לארץ ישראל, והביאו את זה ושהו שם שנה וחודשיים בבית יעקב אבינו. כך כתוב בספר הישר במפורש. אותו דבר גם מופיע בסדר הדורות. נו, אז יש לנו מקור. המקור הזה לקח, כי באמור שנה, המדרש כותב, הוא כותב נוסח אחר, אבל זה הכוונה. כתוב ימים ושני חודשים. ימים תהיה גאולתו, ימים זה שנה, אז הוא אומר שנה וחודשיים, זה הזמן שמופיע. טוב, ואז ביום למחרת, מתי זה יסתיים? שנה וחודשיים מיום י"ב וטבת שהם הגיעו, זה י"ב בחודש אדר. ואז נגמר מה? וביום י"ג בחודש אדר חזרו האחים למצרים והלכו 9 ימים והגיעו ביום כ"ב בחודש אדר בבוקר. בכ"ב אדר בבוקר הם הגיעו. אז זה לא הפשט הוא חנוכה לחנוכה. על פי החשבון הזה הם הגיעו כבר אחרי פורים. בכ"ד אדר, כ"ב אדר. ואכלו עמו בצהריים וישנו שם בלילה. הם באו לשם, אכלו שם בשבת. ותבוח טבח והכן, אכלו אצלו בצהריים, וישנו שם בלילה, כי כמו שכתוב בפסוק, הבוקר אור
ואנשים שולחו המה בחמוריהם, אז היה שם בבוקר, וביום חב ג' לחודש אדר, תפס אותם מנשה עם הגביע. הרי בבוקר אור, הם טרם צאתה מן העיר, הם טרם לא הרחיקו, ורדף אחרי מנשה, ואומר, למה שילמתם רעה תחת טובה? מתי זה היה? על פי החשבון הזה, ביום חב ג' לחודש אדר. יפה מאוד. ביום הזה, מגיע יהודה לדבר עם יוסף הצדיק, והיגש אליו יהודה, מה התאריך על פי חשבונו? חב ג' לחודש אדר. שעות של מסע ומתן, דיבור לפה, דיבור לפה, אבא שלנו ימות, מה אתם עושים? עד שיוסף לא יכל יותר להתאפק, הוציאו כל איש מעליי, ואומר, אני יוסף, מה התאריך? חב ג' בחודש אדר. שמחה וססון, האחים, לטרם נפלה ביותר, נותן לו בחליפות שמלות, קיצור, שמחה וססון, המפגש עם יוסף הצדיק. ובאותו יום חזרו לבתיהם, הולכים להביא את יעקב אבינו, חזרו הביתה, והלכו הביתה במשך 9 ימים, עד שהגיעו לביתם בארץ ישראל, ביום ב' בניסן. ובבואם לארץ ישראל, בישרה שרח בת אשר ליעקב אבינו. כולנו מכירים את הסוגיה, שרח בת אשר שרה לו שיר, ולאט לאט נגנה לו בכינור, זכתה לברכה שהיא תזכה לאחות ימים מופלגת, ואפילו זכתה לעלות לשמיים, בין המינויים שעלו לשמיים באופן ישיר. והגיע לארץ ישראל ביום ב' בניסן, ובאותו יום בישרו ליעקב אבינו, ב' בניסן. ובעת בואם לארץ ישראל, ובישרו הדבר ליעקב אבינו, עשה יעקב משתה. בורשה, בשורה טובה כזאת, הבן שלו נמצא 22 שנה שהוא לא רואה אותו, איזה בשורה טובה. ועשה משתה ג' ימים לכל יושבי כנען. זה סביר, למה זה סביר? כתוב שהוא שלח לאבא שלו 10 חמורים, והביא את הפול, גריסים של פול, והביא אותו יין. בור השם, הביא הרבה דברים טובים, שדעת כנים טובה. מה הוא יעשה עם 10 חמורים שלוקחים איתם יין, וגריסים, ופול? מה הוא יעשה עם זה? יש בור השם כל כך הרבה אוכל, מה עושים עם זה? אז הוא הזמין את כל האנשים מכנען, שהיו אותו בקשרי מסחר, באו איתו ואמרו, בבקשה, עשו סעודה. והסעודה הזאת נמשכה במשך 3 ימים. 3 ימים נמשכה הסעודה. איזה ימים? ג' ד' וה' בניסן. 3 ימים עשה יעקב אבינו משתה, וכל אלה שהשתתפו במשתה כבר גמרו את היין ואת הפול המצרי, וכל מה שהגיע, הכל כבר נגמר ברוך השם. וביום ו' בניסן נסע יעקב למצרים. זהו, עוזב את ארץ ישראל ויוצא לגלות. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תירא מרדה מצרימה, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו. מתי זה קרה? על פי החשבון הזה, ביום ו' בניסן הוא יצא לדרך. והגיע למצרים ביום י"ד בניסן לקראת ערב. יעקב אבינו הגיע ערב פסח, הוא הגיע למצרים. ולמין אותה שעה התחיל המניין של 210 שנים. רדו, זה הזמן. ובאותו יום הגיע למצרים, ובאותו יום התחיל המניין, הספירה לאחור של 210 שנים. חשבון מאוד יפה שמביא הספר, הבן שלה אמרי נועם, בסוף הספר, בסוף הרל גימלר. למה הבאתי לכם את כל זה? כי ראיתי דבר מאוד מאוד יפה. רבותיי, רשי הקדוש בפרשת מקץ כותב רשי, שיעקב אבינו אומר לאחים, תשמע, תרדו למצרים. למה? שמעתי שיש שם אוכל. למה תתראו? אל תראו לעצמכם שיש לכם אוכל. תרדו למצרים. והוא שולח אותם לרדת למצרים, אומר את התורה, איך הוא אמר להם? אמר, רדו מצרימה. זה מה שהוא אמר להם, לרדת למצרים. אמר, לרדת למצרים, אומר שם רשי במקום. בפרק מ"ב, פסוק א', אומר רשי. בואו נקרא את הרשי בפנים. אומר, וירא יעקב כי יש שבר במצרים, ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? ויאמר, הנה שמעתי כי יש שבר במצרים, רדו שמה ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות. אומר רשי במקום, מה זה רדו שמה? ולא אמר לכו שמה. מה אמר? רדו. רמז ל-210 שנים שנשתעבדו למצרים כמניין רדו. וזה שיצא לו מילה ואמר רדו שמה ולא אמר לכו, למרות שאפשר לומר רדו, כי ארץ מצרים, אומרת הגמרא, בגבוה, מצרים זה נמוך. אתה יכול להגיד רדו, אבל מה זה הלשון רדו למצרים? תגידו, לכו למצרים.
אתה אומר למישהו, תעלה לשוויץ, אתה אומר, אתה נוסע לשוויץ. זאת אומרת, ודאי שזה עלייה, זה גבוה. אבל אתה לא משתמש בלשון הזה. איך יצא ליעקב אינו המילה הזאת, רדו שמה, מה זה בא לבטא? זה בא לבטא שהכוונה של 210 שנים, זה מה שאומר כאן רשי במקום. טוב, עד כאן הדברים. בא חזקוני בפרשת השבוע שלנו, ואומר הערה מאוד יפה. כאשר מבקש יוסף הצדיק לקרוא ליעקב אינו לבוא למצרים, ואתה אומר להם, יוסף הצדיק, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, רדה אליי, אל תעמוד. שואל החזקוני, למה כתוב רדה אליי? למה רדה? אומר פשוט מאוד, רדה אליי, למה הוא השתמש ברדה? כי אם אתה לוקח ר' ד' ה' זה 209. למה 209? כי הפער בין הפעם הראשונה של רדו לפעם השנייה זה שנה. הנה יש לך כאן את הפער. מה אמרנו? שאלנו מה הפער שיש לנו בין הפעם הראשונה לפעם השנייה? הנה יש לך ראיה. כי הוא אמר להם רדו למצרים, רדו, כמה זה? זה 210. עכשיו הוא אומר ליעקב אינו, רדה. הוא אומר רדה, למה רדה? תגיד רדו. הוא אומר לו, רדה, כי שנה אחת כבר עברה. הנה יש לנו כבר ראיה ששנה אחת חלפה. יופי, בראבו. אז יש לי ראיה כאן לדברי הבן שלה עם רנויה, מה שיש בסדר הדורות, מה שמופיע בספר הישר, ששנה וחודשיים בין הפעם הראשונה לפעם השנייה. בסדר גמור. עד כאן מובן. אבל ישנה שאלה מאוד יפה, גם היא בפרשת השבוע. ממתי אנחנו מונים 400 שנה? 400 שנה בברית בין הבתרים. ממתי אנחנו מונים? מלידת יצחק. יש לנו שלוש מספרים. יש 430, יש 400 ויש 210. 430 מתחיל מברית בין הבתרים. 400 שנה מתחיל ממתי? מלידת יצחק. 210 ממתי? שיעקב ירד. זה החשבון פשוט מאוד. השאלה שנשאלת היא שאלה פשוטה. אם אתה אומר שמתחילים למנות מלידת יצחק, למה? כי נאמר, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, ברגע שנולד יצחק מתחיל הספירה. אז זה 400 שנה. בין כמה היה יצחק אבינו כשנולד לו יעקב אבינו? אומרת התורה בפרשת תולדות, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. כאשר נעמד יעקב אבינו, נעמד לפני פרעה, מה הוא שואל אותו? כמה ימי שני חייך, בין כמה אתה? מה הוא אומר לו? 130. אם אתה מחשב 60 שנה של יצחק, פלוס 130 של יעקב, כמה הגעת? 190. אז זה לא רדה. אז כמה זה? רדו. אז איפה השנה הזאת? איפה השנה הזאת? זאת אומרת, השנה הזאת חסרה. אני חוזר שוב. אם אתה אומר שמה, אומר החזקוני, הוא לא אמר רדו. מה הוא אמר? רדה. למה הוא אמר רדה? כי כתוב במדרש שמה, שהיה לך שנה פער, מהפעם שבאם הראשונה לפעם השנייה. המדרש אומר שנה וחודשיים. זה אומר המדרש. על פי מה שאומרים אחרים, בחנוכה באו, בחנוכה הלכו, אז זה מחנוכה לחנוכה, זה שנה. אבל על פי מה שאתה עושה חשבון פשוט, לא זה מסתדר ולא זה מסתדר. כי אם אתה אומר שאתה מתחיל למנות מיצחק אבינו, זה 60 שנה, פלוס 130 של יעקב אבינו, זה 190. אז נשאר לך 210 מהרגע שיעקב אבינו מתייצב בפני פרעה. לא יודע לומר לכם תירוץ על זה, אבל אפשר לומר, אולי זה חצאי שנים, אולי מתחילים תחילת שנה וסוף שנה. בכל אופן למדנו מכאן דבר אחד. על פי מה שאומר לנו הספר, דברי נועם אומר דבר נפלא, ללמד אותנו שהיסוד הגדול, שהשבטים הקדושים היו בארץ ישראל שנה וחודשיים, וכמו שהוא עשה את החשבון של האבא שלו, שבפעם הראשונה אומר האמרי נועם, הם באו בחפצת בכסלב, ועל פי זה שיעקב אינו התייצב בפני פרעה היה בליל הסדר, ועל פי זה שהיה בליל הסדר, התחיל להימנות 210 שנים, וזה מדוקדק מאוד, על פי החשבון הזה, שהוא אמר לו שהוא בן 130 שנה, ותוסיף את ה-60 שנה של יצחק אבינו, זה 190, נשאר 210. עד כאן הדברים, בסייעתא דשמיא. אני רוצה ברשותכם לחזור בחזרה לפרשה הקודמת, וללמוד מנה משהו כדי להבין מה הדו-שיח שמתנהל בין יעקב, בין יהודה לבין יוסף. בשבוע שעבר, דיברנו בקצרה ממש
על הגביע של יוסף הצדיק. בשעה שהאחים באו להתארח אצלו, יוסף שתה בגביע. והזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, שפרעו היה שותה בקוס, ואילו יוסף שתה בגביע. ואמרנו, מה ההבדל בין קוס לגביע? יש אחד, אחד. כי קוס זה בגימטריה 86, וגביע זה בגימטריה 85, והוא אמר, רק הכיסא גדל ממך, והכיסא כמה הוא בגימטריה 86, אז הוא אמר לו, הוא שותה בגימטריה של הכיסא, ויוסף פחד פחות ממנו גביע. כך הסברנו בשבוע שעבר, דבר נפלא. בא הספר, מה? הכיסא, כך אמר, רק הכיסא הגדל ממך. בא רבינו אחידה, ואומר לו, אתה יודע למה הוא שתה בגביע? כי המספר של יוסף הוא גביע. מה זה המספר של יוסף הוא גביע? יוסף הצדיק, המספר שלו הוא יסוד. ידוע על כולם, מידת יסוד, זה מידת הקדושה. זה המידה של יוסף הצדיק. המידה הזאת שנקראת יסוד, מספרה 80. זה המספר של יסוד. י' וסמך זה 70, ו' וד' ביחד זה 80. היסוד זה 85. המידה של יוסף היא מידה שאפשר לראות אותה בהמשך הפרשה. איפה היא נמצאת בהמשך הפרשה? ידוע לכולם שיוסף הצדיק בשעה שנחשף לאחים, האחים פחדו ממנו מאוד, הוא מזמין אותם לגשת אליו. ושהוא ניגש אליו, מה אומרים חז"ל? הראה להם שהוא מהול. לאחר מכן, אומרת התורה, כאשר הוא נחשף אל האחים, הוא אמר, תדעו לכם, תראו כמה נשארתי בקדושה. למה? כי פי המדבר עליכם. מה זה פי המדבר עליכם? הוא אומר רש"י, לשון הקודש. אני מדבר בלשון הקודש. רבותיי, שמתם לב מה הוא מראה להם? כי פי המדבר עליכם, והוא מראה להם שהוא מהול. מה הקשר שיש בין פי המדבר עליהם לבין מה? לבין מילה. כתוב בספר יצירה שיש חיבור בין ברית המאור לברית המילה. היסוד הוא יסוד עמוק מאוד. נכנסים לימי השובבים, מיד ספר שמות, זה קשור לענפים האלה של ימי השובבים. והיסוד הוא שפה וברית קשורים אחד לשני. זה היסוד שכתוב בספרים הקדושים. אדם שלא שומר את פיו, איך אנחנו אומרים, כדור המבול השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה זה השחית כל בשר את דרכו על הארץ? מחז"ל, היה שם זנות ועריות, זה היה הזנות שמה. וחז"ל הקדושים אומרים, שמה היו המידות של התיבה? המידות של התיבה היו במידות של לשון. לשון, מה המידות? 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה קומה. למד שי נון, מה זה? אותיות לשון, מה הקשר? השחית כל בשר את דרכו על הארץ. מה הקשר לעניין הזה של היו מושחתים בעריות, איך זה נכנס ללשון? כי יש קשר בין לשון לבין זה, זה קשור אחד לשני. ולכן אנחנו אומרים, מי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרה ממי שאינו עומד בדיבורו. זה העניין של לשון. יוסף הצדיק אומר להם, רבותיי, תראו שאני מהול ותראו שאני מדבר לשון הקודש. פה בגימטריה 85, זה פה. מילה גם כ-85. 85 זה המספר של הגביע. יוסף שותה בגביע, זה החלק של הפה. החלק של הפה קשור לגביע, זה המספר 85, שמבטא את יסוד הקדושה של יוסף הצדיק בשני הדברים האלה. ואין כאן המקום להאריך. אלה הדברים שכותב אחידה. אני רוצה לחזור בחזרה לגביע. הגביע שעליו דיברנו בשבוע שעבר, שואל הבן איש חי כמה שאלות עליהם. הבן איש חי בספרו עוד יוסף חי. הוא שואל, כאשר יוסף מצווה את מנשה להטמין את הגביע באמתחת בנימין, הוא אומר את גביעי גביע הכסף. שואל הבן איש חי, למה צריך להגיד גביעי גביע הכסף? תגיד, את גביע הכסף תמציא באמתחת בנימין. מה זה את גביעי גביע הכסף? שים את גביע הכסף. לא. שניים, הוא שואל שאלה נהדרת. בשעה שרדף אחריהם מנשה, הוא שואל אותם שאלה מאוד יפה. מה הוא שואל אותם? איך גנבתם את הגביע? למה? הוא אומר, הרי אתם יודעים, הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא ינחש ינחש בו, הרי אותם אשר עשיתם. שואל הבן איש חי,
שאתה אומר למישהו זה, זה מורה באצבע. איפה שאתה אומר זה, מורה זה באצבע. איפה מצאנו? שלושה דברים שהתקשה משה רבינו, והראה לו באצבע. איפה? החודש הזה, לכם ראש חודשים. מצאנו במנורה, וזה מעשה המנורה. מצאנו עוד איפה? מחצית השקל, זה ייתנו, זה מופיע עוד בשרצים, בעוד מקומות. אבל איפה שכתוב זה, זה מורה באצבע. אם אתה אומר, הלא זה אשר ינחש אדוני בו, שואל הבן איש חי, על מה הוא הצביע? הרי הגביע נמצא איפה? באמתחת בנימין. אז הוא אומר, הלא זה אשר ינחש אדוני בו, על מה הוא מצביע שאומר הלא זה? שתיים הוא שואל, הוא אומר אשר ישתה אדוני בו, ואשר ינחש אדוני בו. תחליט, או זה או זה, על מה אתה מתלבש עליהם? אם אתה לוקח את הניחוש כדבר המרכזי של הגביע, אז תזכיר אותו. אז השתייה זה דבר קטן לעומת זה. אם השתייה זה הדבר המרכזי, אז תדגיש אותו. למה הוא מדגיש ששניהם? שאלה נוספת הוא שואל, אמר להם מנשה, הראותם אשר עשיתם. הוא שואל, מה הוא עושים פה? בהראותם אשר עשיתם. כבר קודם לכם כתוב, למה שילמתם רעה תחת טובה? פסוק אחד קודם. אז מה הוספתם בזה שאמרת, הראותם אשר עשיתם? אלה הדברים ששואל הבן איש חי. הוא אומר תשובה נפלאה מספר אלופי יהודה, ואלופי יהודה מביא את הריבה. ריבה זה בעלי התוספות. אומר הריבה, הגביע של יוסף לא היה סתם כוס. זה היה גביע, כמו שאומר רש"י, כוס ארוך. אומר הריבה, זה היה גביע שהיו בו שתי חלקים. שתי חלקים. חלק אחד זה ממנו שותים, ממנו היה בליטה, והבליטה הזאת באה להברגה, והיית מבריג את הרגל. יכלת לפרק אותו, זה ניתן לפירוק, ואז היית משתמש, שם את הרגל בפני עצמה ואת הכוס בפני עצמה. זהו, זה מה שהיה השימוש. היום שאתה קונה גביע אצל חדד או אצל הצורפים, מה אתה קונה? זה מולחם, אין דבר כזה משהו שבא לפירוק. זה מולחם. אבל אז זה לא היה ככה, זה היה שתי חלקים, ושתי חלקים היה לו צ'ופצ'יק מלמטה, ששם נכנס ההברגה. אי אפשר להניח את הכוס הזה באופן ישיר על השולחן. אי אפשר, למה? יש לו הברגה מלמטה. יש הברגה מלמטה, אתה שם את זה, הכל נשפח. אז מה זה? אז היית חייב כל הזמן להחזיק אותו. כשהיית שם לו רגל, אם אתה שם לו רגל מלמטה, אז יכלת לשים אותו על השולחן. טוב, אחד רצה לומר לי, אני לא יודע אם זה נכון, אני לא יודע. מישהו אמר, אחרי שאמרתי בשיעור, אז מישהו רצה לומר לי. ששמים את הצ'ופצ'יק מלמטה, מה המטרה שלו? שאי אפשר להניח את היין. למה? כי יין צריכים כל הזמן להרבב אותו, כך הוא אמר לי. צריכים יין להרבב אותו, הוא אמר לי שהייננים, אלה שמבינים ביינות, לא שותים ישר. הם קודם כל מערבבים את זה ככה, כמו מערבל בטון, מערבבים את זה כל הזמן, או אני לא יודע מה זה עושה, הפיסות, ארומה, בסדר. אני עשיתי ככה גם בדיאט כל אגם עשה לי ארומה. אני לא יודע להגיד לכם, בכל שתייה זה עושה את הארומה שלו, אני לא יודע להגיד לכם מה עושה פה ארומה, אבל בכל אופן, אומרים ככה מסבירים, אז הוא רצה להגיד לי שעושים צ'ופצ'יק כדי שאי אפשר יהיה לשים את הכוס, כי כל הזמן צריכים להרבב, וכל הזמן לא יודע מערבבים מימין לשמאל, לא יודע מה עושה, אם מערבבים את זה יכול להיות שהפיסות בורחת, יכול להיות רק ככה, זה מה שזה עוזר. טוב, שיהיה, לא יהיה כדברים. אומר הספר, דבר נפלא, אומר הבן איש חי, אמר יוסף למנשה, אמר לו תשמע, את הגביע תחלק לשתיים, את הכוס תשים באמתחת בנימין, את הרגל תשאיר אצלך. שואל אותו מנשה, למה? מה, למה לא לתת קומפלט? מה? אמר פשוט מאוד, אם אתה תבוא אליהם, תגיד איפה הגביע, הם יוציאו את הגביע ואז מה? יוציאו את הגביע ויגידו מה אתה רוצה, הבאנו את זה מארץ ישראל, מה קרה? אתה קנית מהצופים, גם אני קניתי מהצופים, הכל בסדר גמור, מה אתה בלחץ? כדי שלא ייתנו את הטענה הזאת, אז מה נעשה? נחלק אותו לשתיים. תחזיק את הרגל, אם תחזיק את הרגל, תגיד, איפה הגביע? ואז תמצא את הזה, תגידו, למה לא הבאתם איתם את התחתית? כי בלי תחתית אין מה לעשות עם זה, חייב שיהיה תחתית. אלא מה? גנבתם. אומר, זה התרגיל, בשביל זה צריך לקחת מחולק לשתיים ולחלק אותו. אומר הספר בן איש חי, כשיוסף בא אל האחים, כשמנשה בא אל האחים ואומר, מה עשיתם? גנבתם את הכוס. מה זה הכוס? אומר, הראותם אשר עשיתם. אמר, למה גנבתם את הכוס? חסר לכם ממה לשתות? לא. למה גנבתם את הכוס? כי אתם ראיתם שאני ליד השולחן, לקחתי את הכוס ושמתי אותו ליד האוזן, שאלתי, מי זה ראובן? אמר, בבקשה, שפה. מי זה שמעון? שפה.
מי זה לוי? ושידרתי אותם, שהבחור כבחורתו והצר כצורתו, והתמאו הכי מאוד. מאיפה הוא יודע? מה זה הכוס הזה? בחיים לא שמור, זה קולות, כוסות חד פעמיים, זה לא פשוט הדבר הזה. מה זה, מאיפה? לא ידעו מאיפה זה בא, דבר כזה פתאום שומע. ומה הוא עשה לבנימין? הוא בא לבנימין, הוא אומר, מי זה בנימין? הוא אומר, אני. הוא אומר, אני שומע שאין לך אמא, גם לי אין אמא. בוא נעשה פינת יתומים. הלכו בצד, הוא ישב ביחד בשולחן נפרד עם בנימין. בספר הישר כתוב ששם הוא גילה לו שהוא אח שלו, אבל נשאיר את זה בצד. טוב, בקיצור, ישבו בצד. האחים רואים שמה? שיש גביע. יש גביע שמדבר. אומר מנשה לאחים, תראו כמה חסרי דעת אתם. חוץ מדי שאתם כפויי טובה. תראו כמה חסרי דעת אתם, הראות הם אשר עשיתם. למה? חשבתם שאתם גונבים את הכוס, אתם יהיה לכם, יש לכם כאן לוויין ריגול. הכוס הוא לא כלום, בכוס הוא רק שוטה. הלוויין זה ברגל. שם נמצא הצ'יפ של המחשב. הצ'יפ שקולט מסביב נמצא ברגל, אז הראות הם אשר עשיתם. אתם מה? יש חלק אחד שהוא קוס, זה החלק העליון. החלק התחתון, שם מכניסים את ה... איך קוראים לזה? ג'וק? סים. או, שם מכניסים את סים שלום, טובה הברכה, מכניסים את זה שמה, וזה עושה את כל הברכה, משם זה מגיע. איזה... מי גונב חסי עבודה? קוסות לא חסר לכם, נכון? לא חסר. מה חסר לכם? לוויין ריגול, הראותם אשר עשיתם. אז מה הוא מצביע? אומר הבן ישראי, אומר, הלא זה, אתם רואים, בזה ינחש אדוני בוז, הוא מורה באצבע. על מה הוא ראה באצבע? על הרגל. אמר, הנה, תראו, הנה זה הרגל אשר ינחש אדוני בו. מה אתם עושים? גנבתם כוסות? מה חסר כוסות? מה קרה לכם? חיפשתם לווייני ריגול. השארתם את הלוויין על המקום. מאיפה ידעתי שאתם גנבים? מיד אמרתי, גבי יעבור. אמר לי, איפה הגבי? אמר לי, אלה שהיו פה אתמול, אלה שחבו את זה איתם. ידעתי לרוץ אחריכם. איך ידעתי לרוץ? אולי היו עוד כמה אנשים וגנבו את זה על הדרך. הנה, שאלתי אותו, איפה זה? אמר לי, זה נמצא אצל החבורה הזאת שרחת אותם לצהריים, על המקום, עשו עליך סיבוב, שאלו אותך מה שעה, הסתכלת, הורידו לך את הכוס. וראית מה שזה, החבורה. אז הוא אומר להם, ראית מה עשיתם? הראותם אשר עשיתם. עד כאן הדברים שכותב הבן איש חי, דבר נפלא ביותר. טוב, רבותיי, ברגע שהוא בא ומאשים אותם שהם גנבו את הגביע, מה אומר לו יהודה? מה פתאום, בשום פנים ואופן לא. יש לו קל וחומר, אין כסף אשר מצאנו בפי המתכותינו, השיבונו אליך מארץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדונך כסף או זהב? אשר ימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים, אומר יהודה, מי שימצא הגביע איתו, מת. למה? מה קרה? מה מת? מה קרה? מה הלחץ הגדול? גם אבא שלו עשה אותו דבר. שלבן הגיע ושאל אותו, איפה הטרפים? מה הוא אמר לו? מי שגנב את הטרפים לא יחיה. הוא לא רצה להגיד מת, אמר לא יחיה. למה הורגים את כולם? כל מי שגנב מת, התשובה פשוטה מאוד, אומרים חז"ל. דין של בן נוח, לבן נוח יש שבע מצוות. יש לו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. זה השבע מצוות שיש לו. על המצוות האלה, על השבע מצוות האלה, הוא מחויב מוות, כאשר הוא לא מקיים אותם. ולכן כאשר שכם גנבו את דינה, התחייב שכם, אומר הרמב"ן, בדין גזל, גזלת אותה מהבית שלה. ותושבי שכם היה חייבים איתם מדין מה? שלא דנו את שכם. אומר הרמב"ן, על מה תבעו אותם, שמעון ולוי? מה שאתם אומרים, להרוג אנשים? לא! גנבתם מדינה, עברתם על תגזול, אתם לא דנים אותה, עברתם על איסור, על חייב לדון. בנוח שלא שומר מצווה אחת מהשבע, חייב מיתה. חמור יותר גזל של בנוח, שמה? בנוח חייב אפילו על פחות משווה פרוטה. פירוש דבר, שאם אתם גנבתם את הגביע, מה הדין שלו של הגונב? חייב איתה. אומר יהודה, אשר ימצא הגביע בידו ומת, למה? אנחנו נמצאים במצרים. מה דנים במצרים? שבע מצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח, מה הדין? מת. כשיעקב אינו מדבר עם לבן, אומר לו, למה גנבת את אלוהי? אומר, מה פתאום? אני גנבתי את אלוהיך. את אשר ימצא הגביע, ימצא הטרפים, ומת. למה ומת? גנבים מתים. זה החוקים אצל לבן, וזה החוקים אצל פרו. אומר מת. פתאום בא מנשה ואומר לו, מה פתאום? ואתה כתבריכם כנו. מה זה כתבריכם כנו? מה שאמרת, נכון? שמי שימצא הגביע מת, באשר יהיו עבדים. אומר לו,
אשר ימצא איתו יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. מה החלוקה פה? פשוט מאוד. ואתה כדבריכם, אנחנו לא נדון אתכם, כמו שדנים בנוח. למה? אתם לא שייכים לבני נוח, אתם שייכים לעם ישראל. עם ישראל, מה הדין שלו? אחד שגונב ואין לו מה לשלם, מה הדין שלו? אבן. ויאמר גם אתה כדבריכם כן הוא, שמה? כמו שפוסקים על פי מה? כמו שפוסקים על פי דין תורה, שגונב אדם שגנב, אם יש לו משלם, אם אין לו ונמכר בגנבתו. אשר ימצא איתו יהיה לעבד, ואתם תהיו נקיים. טוב, הלאה. מתחילים לחפש, בגדול החלו בקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. למה בגדול החלו בקטון קילה? אומרים המפרשים, פשוט מאוד. האחים עשו לו קל וחומר, מה קל וחומר שאמרו? אין כסף, אשר תמתנו בפי המתחותינו, השיבון אליך מארץ כנען, איך נגנום מבית אדונך כסף עוזר? בארץ היא קל וחומר, מה? אם אנחנו החזקנו כסף, כסף קטן, אנחנו נגנוב גביע. רש"י כותב, זה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה. אבל צריך לדעת שזה קל וחומר מאוד חלש. למה זה קל וחומר מאוד חלש? כי כל גנב מתחיל, ככה הוא מתחיל. הוא דופק ככה על הגב ואומר, מוישה, נפל לך 10 שקל. הוא אומר לה, איזה יופי, אתה מחזיר 10, בחור טוב אתה. למחרת אתה מחזיר לו שקל. שמע, הוא אומר, שמע, איזה בחור, חבל על הזמן, נכון? אז הוא מחזיר לך. ככה עושים גם על זה שעוד מלקים אצלך בבית. מוצאים 10 שקל, מסליחה, מצאתי 10 שקל, איפה לשים? הוא אומר, תשים פה. 10 שקל לא לוקח, 10,000 הוא לוקח. אחרי אתה רוכש אמון, הוא אומר, שמע, אם 10 שקל הוא מחזיר, לא יחזיר 10,000? אז שם הוא מלקק, כשהוא עושה ליקוי חמץ, אז הוא מלקק גם את זה. ברוך השם. איזה מין קל וחומר זה? כסף החזרנו, בטח החזרתם. כמה כסף היה שם? 5,000 שקל. אבל הבוכתה של כוס מזהב, עם רגל שהוא נקראת, הרגל הייתה מזהב, יש שם מחשכים שזה משהו חזק מאוד, כוס מיוחדת, מדי שאתם גונבים, מה הקשר בקל וחומר הזה? חוץ מזה, ככה עובדים הגנבים, אחרי שרוכשים אמון, אחרי זה הם גונבים דברים יותר גדולים. אז זה לא קל וחומר כל כך. טוב, מה קרה? אומר רבותיי, מי שנמצא גביע בידו, הוא יהיה לעבד, ואתם תלכו הביתה. בינתיים, הערים כולם חוזרים בחזרה למצרים, ויקראו כולם קוראים את הבגדים שלהם, ויעמוס איש על חמורו וישובו העירה. ויבוא יהודה ואחיו בית יוסף, הוא עודנו שם, ויפלו לפניו הארצה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם, כי נחש ינחש איש אשר כמוני. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר, ומה נצטדוק? האלוקים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו, כולנו עבדים. ויאמר חלילה לי מעשות זאת, אומר יוסף, מה פתאום? האיש אשר נמצא הגביע בידו יהיה לי עבד, ואתם עלו בשלום אל אביכם. אלה הדברים שאומר כאן יהודה. רבותיי, בזה נגמרת פרשת מקץ. בעצם היינו צריכים לגמור כאן את הסיפור, אבל הסיפור ממשיך. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, אתה כבר מדבר איתו, מה צריך עכשיו לגשת? אומר חז"ל, אמר לו, תשמע, לא רוצה מתורגמנים, לא רוצה מתורגמנים, אני רוצה לדבר איתך. אני רוצה לדבר איתך באוזן, דבר באוזני אדוני, כותב, חזקוני ועוד, לא רוצה מתווכים, כל הזמן יש מתורגמן. מה הוא אומר? יש בעיה עם מתורגמנים. יש בעיה, הזכרנו את זה כבר פעם. מכירים את הסיפור הזה שהיה פעם ב-47 סטריט בארצות הברית? היה בחור שהיה כך פיצה, היה מחלק פיצות שם בקומות. אז הוא פעם אחד, הוא היה מדבר פורטוריקנית, היה פורטוריקאי. בקיצור, הוא רואה אחד יורד עם תיק של יהלומים, ככה עמוס ביהלומים, הוא עולה עם המגש פיצה, חוצף לו את התיק מהיד ובורח במדרגות. בורח במדרגות, והוא כנראה אדם קצת יותר איטי ממנו, והוא חושב, היה בחור, ברח, וזרק את התיק באחד הקומות, החביא אותו שם, והמשיך ללכת עם הפיצה. אף אחד לא חשב שזהו את זה, יפה מאוד. המשטרה מחפשת במצלמות, לא גילו אותו, רק ראו את הפנים שלו, מחוסים ככה עם כובע גרב, ניסו לראות את התנועות ואת הגובה, ופחות או יותר הרכיבו קלסטרון. יום אחד הולכים שתי שוטרים ב-47 סטריט, ואחד אומר שני אומר, זה, נראה זה זה. ניגשים אליו, טק, שמים עליו יד, ולבוא איתנו. שמים לו שני אזיקים על הידיים, מה זה? הוא אומר, בוא, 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 בוא. לוקחים אותו, אומר, בוא תראה, במצלמות פה אתה רואה? אתה פה הולך עם פיצה,
הנה פה לקחת את ממנו, תיק ברחת, זה אתה. מה פתאום? No, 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 no. זו המילה היחידה שהוא ידע להגיד. No, no, no. וזה לא. אומר, אמרו לו כך, אומר, I don't speak English. I don't know English, אני לא יודע English. מה אתם רוצים מהחיים שלי? הפורטוריקני. טוב. הביאו שוטר. קראו מיד מה-FBI שוטר, שהוא יודע גם פורטוריקנית וגם זה. הוא אומר, תגיד לו שבמצלמות רואים שהוא הגנב. הוא אומר, תשמע, גנב. יופי, בראבו. תגיד להם שאני לא גנב, אני בחור אמין, אני הולך רק לחלק פיצה, אני לא גנב. לא גנב. תגיד לו שרואים במצלמות שזה הוא, והולכים להשיב אותו בכלא. ל-50 שנה. יש אפשרות להגיד איפה החבילה נמצאת. תגיד לו, אנחנו לא גנב, וישיבו אותי 200 שנה בכלא. מה שלא עשיתי כלום, אין כלום, כי לא היה כלום. תגיד לו, אין שום דבר. טוב. הוא אומר שאין כלום, כי לא היה כלום. אומר לו החוקר, תגיד לו, שאנחנו הולכים לעשות עכשיו משהו שלא עשינו אף פעם. אנחנו הולכים לסגור אותו בסק, סק מלמעלה, ולזרוק אותו בהדסון. עם הסק שיתבע בתוכו. אם הוא לא אומר, זורקים אותו לים, נגמר הסיפור שלו. או אם לא יקנת בסק אחד, נחתוך אותו לשתיים בשתי סקיות. אומר, נו, הוא אומר שהוא לא מפחד, הוא לא, סכין יש לו, חותך אותך, שם בשתי סקיות, זורק להדסון. אף אחד לא ידע איפה אתה, תימחק מהיקום. הוא נכנס ללחת, זה היה כנראה איזה קושי אחד, 180 משקלה, כזה אחד. הוא נבהל, אומר, תגיד לו, זה בארון חשמל בקומה הרביעית. שם זרקתי את זה. אומר המתורגמן, הוא אומר שלא אכפת לו שתחתכו אותו דק דק דק. לא אכפת לו. ומהר. אתה יכול לסמוך על מתורגמן. אתה יכול לסמוך על מתורגמן. אומר, בוא, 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 אבא לי, מעכשיו אני מדבר איתך באופן ישיר. לא רוצה מתורגמנים. ידבר נעד אחד דבר באודני אדוני, רוצה לדבר איתך באופן ישיר, אל תמי מתורגמנים. טוב. רבותיי, איך הם דיברו? איך הם דיברו? הוא מבין לשון הקודש? יהודה, יש כל מה מתורגמן. יהודה מדבר לשון הקודש, יש אשם מנשה, מתרגם לו. ידבר נעד דבר באודני אדוני, איך הוא מדבר איתו? ניגש אליו באודני, מה עשה לו ככה? מה עשה לו? איך הוא דיבר איתו? טוב. יש דיבורים שלא צריך לדבר. החופץ חיים, זכותו תגן עלינו. הלך פעם לדבר עם אחד מהשרים ברוסיה. הוא הלך לדבר, הייתה גזרה נוראה, תלמודי תורה ברוסיה. הוא לקח איתו מתורגמן שיתרגם את היידיש לרוסית. מה עשה? באמצע החופץ חיים דיבר, הוא פרץ בבכי. פרץ בבכי. הוא פרץ בבכי, והמתורגמן ניסה להסביר לו מה הוא אומר. אמר, אתה לא צריך להסביר, הבנתי הכל. הכל הבנתי, אתה לא צריך להסביר שום דבר. המערם אש הלך להיפגש עם פרנץ יוזף, הלך לדבר איתו פרץ בבכי, אמר למתורגמן, לא צריך תרגם, הבנתי הכל. יש שפה שלא צריכה תרגום, שאדם מדבר מהלב שלו, ודמעות ניגרות לו מהעיניים, לא צריך לדבר שום דבר. אתה מבין מה מתרחש בתוכו. רבותיי, יהודה אומר, אני לא צריך מתורגמן, אני חשב לדבר מתוך הלב שלי. רבותיי, מה הוא אומר לו? ויגש אליו יהודה. אומרים חז"ל, אחד אומר לפיוס, אחד אומר למלחמה, אחד אומר לתפילה. קשה מאוד למצוא איזה מילה בדיוק היא הפיוס, ואיזה מילה היא בדיוק המלחמה. המלחמה אפשר למצוא הרבה. גם התפילה מאוד קשה. מה, איזה מילים, איפה הוא התפלל? אצל יעקב אבינו מצאנו שהוא ניגש, אז הוא הכין את עצמו לדורון לתפילה ולמלחמה. שם כתוב, הצילני נא, מיד אחי, מיד עשיו, קירה אנכי אותו פניקני. חז"ל, הוא התכונן לדורון, כאן הוא התכונן לפיוס, למלחמה ולתפילה. מה הוא אמר לו בפיוס? כי כמוך כפרו. דע לך, אתה כמו פרו. אתה לוקח מישהו ואתה אומר, אתה כמו פרו, אז מה זה? וואו, שם אותי להיות מלך. אבל צריך לדעת שזה דבר מסוכן. למה זה דבר מסוכן? כי כולנו יודעים שרבי יוחנן אמר לאספסיאנוס קיסר, מה הוא אמר לו? שלום עליך, אדוני המלך. מה הוא אמר לו? אתה חייב מיטה בזה הרגע. למה חייב מיטה? מה קראת לי מלך? אני לא מלך, אני קיסר. ואם מלכה נא, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? ללכת להגיד ליוסף, אתה מלך במצרים, רק חסר שפרו ישמע את זה, שמחשיבים אותו. מה, מה, רק כיסא גדל ממכה, מחשיבים אותך למלך? צופנת פענח, כן, אבל לא מלך. לא. הוא בא ואומר לו, אתה מלך. שתיים הוא אומר לו, כי כמוך כפרו, אל תתחיל איתנו. למה? הסבתא שלו, של הילד הזה, קראו לה שרה אימנו.
פרו שלך לקח אותה פעם אחת, תתעניין אצלו מה קרה לו שהוא לקח את הסבתא של הילדה הזאת. אם אתה לא תשחרר אותו, מה שעשו לסבתא שלך, הסבתא שלו, נעשה העתק הדבק. אל תתחיל איתנו, אנחנו יש לנו ניסיון כבר עם פרו, אל תתחיל איתנו. שתיים אומר לו, תשמע, כמו שפרו גוזר ואינו מקיים, גם אתה גוזר ואינו מקיים. מה גוזר ואינו מקיים? הבטחת מה? תביאו את אחיכם ועשים עיני עליו. עשים עיני עליו, אתה לא מקיים? מה עשים עיני עליו? מה זה עשים עיני עליו? זה הפשט הוא שיש לו רישיון דיפלומטי. מה זה רישיון דיפלומטי? אף אחד לא נוגע בו. ראית פעם רכב דיפלומטי? יש להם מרצדס, נוסעים על 160. מה, מישהו יכול לעצור אותם? מישהו נוגע בהם? המשטרה הולכת הצידה וזהו, שלום על ישראל, למה? זה דיפלומטי, אף אחד לא פותח את הארגזים שלהם, ולא את הקופסאות שלהם, ולא את המזוודות שלהם, והם יכולים להביא הכל, יש להם רישיון דיפלומטי, דרכון דיפלומטי, מביאים הכל, וזה שלהם, אף אחד לא פותח שום דבר, זה ההסכם של דרכוני דיפלומטי. אומר, תשמע, אתה הבטחת עשימה עיני עליו, אתה צריך לתת לו הגנה, טוב. בא הספר שנקרא מתת יד, מופיע בספר פרדס יוסף, ואומר כאן ביאור מאוד יפה. כתוב בחזל שאמר לו יהודה, בנימוסים שלנו כתוב אם אין לו ונמכר בגנבתו, וזה יש לו. בנימוסים שלנו כתוב שאם אין לו ונמכר בגנבתו, אבל אם יש לו, ויוסף יהיה ברוך השם, לבנימין יש, אבא שלנו עשיר עצום. אבא שלנו יש לו כסף, חזל אומרים 60 ריבור כלבים נושא עדרו של יעקב אבינו. יש אומרים 120 ריבור כלבים. חסר כסף? יש לנו כסף בשפע. וזה יש לו, אנחנו נשלם משהו גנב ותעזוב אותו. אומר לו יהודה ליוסף, תדע לך שיש כמה סוגי גנבים. יש גנב שגונב כדי למלא את הרעב של עצמו. הוא רעב. אדם נכנס, רחמנא ליצלן, שאף אחד לא יתנסה בניסיונות האלה. אדם רעב, נכנס לתוך קונדיטוריה, ומה הוא עושה? שואל את המוכר, סליחה, כמה עלה שם הליקר בננות? איזה אתה מתכוון? אופ, מכניס שני בורקס. לא זה, ההוא, עוד שני בורקס. ברוך השם נפלא ביותר. הוא אמר, לא, זה יקר לי, תודה. זהו. הולך החוצה, פתאום הוא יוצא החוצה, אומר, וואלה, חסר פה שתי משולשים, ושתיים ארוכים ואחד עגול. כמו מגדלי עזריאלי יש שם. כל הצורות. מה, השחק תופס אותו, הנה אתה גנב. מרים אותו מהכיס, מוציא לו בורקס, עושה תמונה, ומתקשר למאה. אם ירימו לו. מתקשר למאה. מרבותיי, תפסתי גנב. מה גנב? גנב בורקס משולש, ארוך ועגול. מכל סוג. אומר, נו, אז מה אתה רוצה? תבואו, תתפסו אותו. תגיד, אתה בסדר, אתה? תן לו מגש ולך הביתה. מה אתה מטריד? יבוא ניידת בשביל בורקס, אתה בסדר, אתה? פורצים לדירה, 200,000 שקל לא באים משטרה. מה אתה מדבר על בורקס? מה קרה לך אתה? אם לא תבואו, אני מתקשר לבן גביר. תבואו הרגע, הרגע תבואו. נו, מגיעים, לוקחים אותו. לוקחים אותו, שמים אותו במשטרת ראש העין. מה אתם חושבים, שתופסים אותו, עושים לו משהו? מה? בשיטת הדלת המסתובבת, שוטר אחד נותן לו בננה, השני נותן לו קלמנטינה, אומר לך הביתה, פעם הבאה תבוא אלינו, תיקח ישר. אל תשגע אותנו. אם יש חבילה גדולה, תפדל, אבל מה? קטנים, שזה אתה לוקח אותנו. ואם הוא מתעקש, הוא רוצה משפט. יבוא לשופט. מה יגיד לו השופט? מה יגיד השופט? אז אני אומר לך, מה קרה לך? על בורקס אתה מדליק מדינה. על מה קרה לך? אומר שלמה המלך במשלי, אל יבודו לגנב כי יגנוב למלא נפשו כי ירעב. אחד רעב, אין דבר כזה. לא מזלזלים בו. למה? אדם רעב, אתה לא יכול לשפוט אותו. איפה הבעיה? אדם שגונב ויש לו. כאן הבעיה. למה? אחד שיש לו וגונב, זה כבר מחלה. איך קוראים למחלה הזאת? קלפטומניה, זה מחלת נפש. מחלת נפש. ישנם בני אדם, רחמנא ליצלן, חולים במחלה הזאת, כל פעם הם סוחבים משהו. הם מקיימים מה שנאמר בשולחן ערוך, שאסור ללכת 400 בלי נטילת ידיים. כל מקום דוחפים את היד. לוקחים משהו משם. זה בעיה. אומר לו יוסף, אומר סליחה יהודה, אומר מה אתה עושה? אתה לוקח אחד, שיש לו וגונב, זה סכנה. כותב הזה הסקני בעלי התוספות, בשורה הראשונה בפרשה, אומר דה הסקני בעלי התוספות. מה קורה אדם שקנה עבד כדי שינקה לו את הבית? קנה עבד,
אמרו לו, שמע, הוא ספציאליסט בניקיון. אתה יכול לקק את הרצפה, חבל הזמן, ניקיון. אתה לוקח אותו והתברר שהוא ניקה חוץ מאת הרצפה עוד כמה ארונות. אתה משאיר אותו פה? אתה משאיר אותו? אתה שולח אותו הביתה, נכון? אומר הדס, כן, בעלי התוספות, זה יש לו! אם הוא גונב למרות שיש לו, אז מה זה? זאת מחלה! אז מה אתה משאיר אותו? זרוק אותו מהר! עד כאן הדברים שאומר הספר פרדס יוסף. בא הספר מתת יד ואומר דבר נפלא. הוא אומר דבר נפלא. אומר, לו, אומר יהודה ליוסף, תשמע, אני יודע מה אתה רוצה. אם אין לו ונמכר בגנבתו, פירוש דבר שמה? שהוא צריך למחר, כדי שאין לו, הוא צריך למחר. אתה בא וטוען דבר אחד. הוא לא גנב כוס. הוא גנב רדאר. הוא גנב לוויין. בגנב לוויין זה משהו אחר, זה לא אחד שעשיר. עשיר לא גונב, אם הוא גונב, סימן שזה מחלה. אבל כאן זה הוא לא גונב סתם דבר, הוא גונב כאן לוויין. אלא מה? ראינו אנחנו שהוא מה? שהוא אומר, מי זה ראובן, מי זה שמעון, מי זה לוי, מי זה יהודה? אומר, ויודע כל אחד מי הוא. ראה בנימין, שמה? שזה כזה מן גביע, שאפשר לקבל לו מידע איפה יש פקקים, ואיפה הם פקקים, ומה שער הדולר היום. אתה יכול לתפוס הכל, אז ניקח את זה איתנו, שיהיה לנו מה שנקרא, גביע אם שומע. נשאל אותו איפה יש פקק בדרך לארץ ישראל, נלך בדרכים אחרות, זה מה שהוא עשה. אומר לו יהודה, אני רוצה לומר לך דבר אחד. סילקתי כל איש אחד, אין פה מתורגמן, אני רוצה לדבר איתך באוזן. יוסף, יש לי שאלה אחת אליך, וזה הפסוק השני בפרשה. ויגש אליו יואר, אמר בי אדוני, ידבר נא עבדך הדבר באוזני אדוני, ואל יחר רבך בעבדך, כי כמוך כפרו. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. אדוני שאל את עבדיו למור, יש לכם אבוח. תגיד לי, אם יש לך רדאר, שבאמצעות הרדאר הזה אתה יודע הכל, למה שאלת אותנו אם יש לנו אבוח? תשאל את הצ'יפ, איך אמר אתה שים שלום, אתה שם את השים שלום. תשאל אותו, תגיד, יש להם אבוח? אם אתה נמצא במשרד הפנים, ואתה יושב שם, הוא שואל אותך בן כמה אתה? הוא רואה ביד בכמה שנולדת, הוא יודע בן כמה אתה. מה אתה שואל אותנו, יש לכם אבוח? חזרנו ממצרים, מה שאלת אותך? חזרנו מארץ ישראל, מה שאלת אותנו? מה שלום אביכם הזקן אשר... מה? תשאל את הגביע, גביע, מה עם אבא שלהם? קיבל קורונה? תשאל, מה אתה שואל אותנו? אתה רואה יש לך גביע? סימן שמה? שהגביע הזה זה הבל אבלים. למה אני אומר לך את זה באוזן? כי על המצרים אתה יכול לעבוד, לא עלינו. אל תגיד לי, הוא גנב רדאר. אם הוא גנב רדאר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה שאלת אותנו כל כך הרבה שאלות? תשאל את הגביע, גביע אם שומע, מה אתה אומר? אבא שלהם בסדר? מה עם אח שלהם הקטן? הכל בסדר? יפה מאוד, מה אתה שואל אותנו? אתה יש לך גביע. אלא מה? אני לא יודע איך אתה יודע את כל הנתונים, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, מי ששואל שאלות, סימן שאין לו גביע. אין לו גביע. אלא מה? את המצרים אתה רוצה להבחיל. אומר, אני יודע בין כמה אתה, אני יודע. בסדר, אותם אתה יכול לעבוד עליהם, לא עלינו. לכן הוא אומר, לא שייך העניין הזה שהוא גנב, רדאר, ועל זה אתה מתלבש עלינו. עד כאן הספר. מתת יד, חשבון נפלא ביותר. בא המלבים, ואומר המלבים, דבר נפלא. אומר המלבים, דע לך, שיהודה לא ניגש לטעון שום טענות חדשות לגבי הגניבה. אין לו טענות, אין לו שום דבר לטעון טיעונים חדשים. אומר המלבים, אחד שבא למשפט, צריך להכין את עצמו. לטיעונים חדשים, לשופט. זה לא היה ככה, זה כן היה ככה. אתה יכול לטעון טיעונים אם יש לך. כאן לא היה ליהודה מה לומר. מה היה לו לומר דבר אחד? אמר לו, אני מבקש רחמים. בי אדוני, אני מבקש מרחמים, בבקשה, תרחם עלינו, תשחרר את אח שלנו. ואז הוא בא ומנגן על המנגינה הזאת. יש לנו אבא זקן, והיה בראותו כן הנער, באמת, הוא בא נגן על דבר אחד. אבא שלנו, אבא שלנו, אבא שלנו, תרחם, תרחם על האבא זקן שלנו. הלב שלו לא יעמוד בזה. אל תעשה לנו את הדבר הזה, שאנחנו נגרום את הריגתו. הוא לא בא לטעון כאן טיעונים חדשים, אומר המלבים. כל הדבר שהוא בא, דבר אחד. כותב המלבים, שני דרכים לאדם שמתקרב למשפט. או שיבקש זכות בדרך המשפט, או שיבקש בדרך החסד. שמי שרוצה לזכות דרך המשפט, צריך להעריך בדברים ולהציע רעיותיו וזכויותיו. אבל מי שמבקש חסד, אין לו מה להגיד. הוא אומר, אני מבקש רחמים. זה הכל, לא שום דבר אחר. עד כאן הדברים שכותב המלבים. באה החידה בנחל קדומים, ואומר דבר פלא. מה הוא אומר לו כי כמוך כפרו?
פרעה לא עומד במילה שלו, ואתה לא עומד במילה שלך. במה? פרעה לא עומד במילה שלו, שמה? אתה לא עומד במילה שלך, שמה? שאתה אמרת, תשמור על הילד. איפה אתה מוצא שפרעה לא עומד במילה שלו? איפה מצאת שפרעה לא עומד במילה שלו? אומר החידה בנחל קדומים, ביאור יפהפה. שאל אותו יהודה, שאל אותו בשקט, תגיד יוסף, איך נהיית משנה למלך? תסביר לי איך נהיית משנה למלך. למה? מה? זאת אומרת, מה השאלה? אומר, בוא נקרא בבקשה, בפרשת שבוע שעבר, פרשת מקץ, כאשר נפשו של פרעה הולכת לצאת, הוא הולך למות, הוא מגיע אליו, לא בגלל שהוא דואג לו, אלא מה? הוא פשוט מפחד שאם פרעה ימות, מה תהיה התוצאה? ישלחו אותו הביתה. אז מה הוא עושה? וידבר שר המשקים את פרעה למור, את חטאי אני מזכיר היום. פרעה כסף על עבדיו, ויתן אותי במשמר בית שר הטבחים, אותי בית שר האופים, ונחלמה חלום בלילה אחד אני והוא, איש כפתרון חלומו חלנו. תשמעו את הפסוק הבא. ושם איתנו נער עברי, עבד לשר הטבחים. ואני אספר לו, ויפתור לנו את חלומותינו, ואי כאשר איש כחלומו, ויפתור לנו את חלומותינו, איש כחלומו פתר. רשי, נער עברי, ארורים הרשעים שהם טובתם שלמה. שהוא מזכיר אותו, מזכיר אותו בלשון ביזיון. תראה איך הוא מבזה אותו. פתר לו את החלום, הוציא אותו בשלום, לצער האופים אמר שהוא התעלה, תגיד לו, שמה, יש אתנו בחור חבל הזמן, פיקח, חכם, ישר דרך, ענוותן, לא. מה אומר? נער עבד עברי, נער אומר רשי, שוטה, ואין ראוי לגדולה, הוא טיפש. אין לו, מה איך יהיה גדול? יפה מאוד. עברי, אפילו לשוננו אינו מכיר, הוא לא יודע לדבר מצרית אפילו. עבד, ובנימוסי מצרים כתוב שהם עבד מולך ולא לובש בגדי שרים. רבותיי, אם פרעה היה מפוקס באותו יום, לא אשאל אותו שאלה אחת, תגיד, אם הוא כזה שוטה, איך נתנו לו להיות האחראי על בית הסוהר? שאלה פשוטה, לא? כאן בארץ יכול להיות טמבל אחראי על המשטרה, אפילו ראש ממשלה. לא צריך הרבה, אבל במצרים זה לא ככה. ממנים אחד טמבל? להיות ראש ממשלה, שר... פה אתה יכול לתות אותו גונדר, אחרי זה מרימים את השירותים ובורחים כולם החוצה. אין איזה דבר כזה במצרים. הם לא ממנים טיפשים שם במצרים. נו, אז מה זה? יש לנו ילד שוטה. אם הוא שוטה, אז איך מינו אותו למלך? איך מינו אותו למשנה? תגיד בבקשה. יפה. חוץ מזה מה? הוא עברי, הוא לא יודע לדבר בלשון שלנו. אז איך דיברת איתו? תגיד, איך דיברת איתו? סיפרת לו שראית בחלום שלך... שלוש קרמים, ויוצא שם, איך אומר לו, ראיתי שלושה סלי חורי על הראש, איך דיברתם? הוא לא מבין. מה, פנטומימה? מה הדברתם לו? ואיך הוא הסביר לכם בחזרה? מה, שאלה מתבר, איך דיברתם איתו? הוא לא יודע לשבר, אז מה דיברתם איתו, במה? לא שואלים שאלות. אמר את שמה שאמר, הכל בסדר. חוץ מזה, עבד לא יכול להיות מלך ולא לובש בגדי מלכות. זה ודאי חוק, 39 א'. זה החוק. אז מי שמה, אם אתה רוצה להקים ממשלה, אתה משנה חוקים. אבל אתה מדבר עכשיו שזה החוק במצרים, אז איך הוא מינה אותך? איך הוא מינה אותך להיות מלך? תסביר. הרי יש חוק. מה פרעה לא מקיים את מה שהוא אומר, ככה גם אתה לא מקיים את מה שהוא אומר. מה זה? למה פרעה מינה אותך? אתה יודע למה? כתוב בחוק שעבד לא יכול להיות מלך. למה, למה, למה עבד לא יכול להיות מלך? למה? מסיבה אחת פשוטה. כי עבד... כותב החידה, יש לו מנטליות של עבד. מנטליות. כי עבדים ראי התכונה לא חכמו ולא השכילו. המנטליות של עבדים. איך שואל אבן עזרא במקום? עם ישראל יוצא ממצרים, מגיעים 600 רכב בחור. 600 רכב בחור. כמה עם ישראל נמצאים שם? 600 אלף. על כל סוס, אם תאמר שזה רק 600 רכב בחור, לא מה שהמפרשים אומרים שהיה הרבה יותר. אם ניקח איזה 600 אלף רכב בחור, ויש 600 אלף איש, שואל הרמב"ן, 600 אלף גברים יש ביציאת מצרים, נכון? כ-600 אלף, היה חסר אחד, יפה מאוד. כ-600 אלף. כל אלף אנשים, לא כל אחד לוקח מבוטה. על סוס אחד. רבותיי, בהפגנות מושכים סוס אחד בזנב, והוא שר לך דודי. לא הבנתי. אז אתה צריך... 600 איש, יש לך כל כך הרבה, תזרוק עליהם אבן. כל אחד לוקח חופן של חול, שח על העיניים של הסוס. הוא נהיה פוזל ברגע אחד ונגמר הסיפור. מה אתם מפחדים? תעשו משהו.
אומר אבן עזרא, זה מנטליות של עבדים. זה המנטליות. היינו תחתם, נשארנו אותו דבר. אומר אבן עזרא, תחילת שמות, בעזרת השם עוד שבועיים. למה סיבבה השגחה עליונה שמשה רבנו יגדל בבית של פרעה? למה? הוא הולך להיות מלך, הוא לא יכול להיות עבד. הוא לא יכול להיות עבד, גינוני מלכות צריך שיהיה לו. הוא לא יכול להיות עבד. במצרים יש חוק שעבד לא יכול להיות מלך, אין מצב כזה. שואל אותו יהודה, תגיד לי, אז איך אתה התפלחת? איך זה עבר בגץ? איך זה עבר בלי פסקת התגברות? איך הצלחת? מה התשובה? אחת, יש מה שנקרא ועדת חריגים. שמעת פעם ועדת חריגים? נכון, עבד, המנטליות שלו לא טובה. והוא ראה מזג, והמנטליות שלו נמוכה, לא יכול להיות מלך. אבל יש חריגים. ראה אותו, אומרת הגמרא במסכת סוטה, ראה אותו, ואמר, יש בו גינוני מלכות, אני רואה בו דברים מיוחדים. אז זהו. יש דברים שאתה אומר, החוק הוא חוק, אבל יש מה שנקרא, יוצא מן הכלל, יש ועדת חריגים. הוא לא שייך לחוק הזה. אומר לו יהודה ליוסף, פרעה לא מקיים את החוק. אדם, אתה לא צריך, אדם, אתה צריך לקיים את החוק. נכון, כתוב במצרים שמי שגונב, נעשה לו כך וכך. אבל בבקשה, תסתכל על הפנים של בנימין, ותגיד לי בבקשה אם הוא גונב. תסתכל עליו. תגיד לי אם הצדיק הזה מסוגל להכניס יד למקום שלו שלו. תסתכל! אומר אחידה בנחת קדומים, זה מה שהוא אמר לו. כי כמוך כפרו, כמו שפרו יודע להסתכל על פרצוף של יהודי, ולגלות שיש בו חוכמה ותמונה וגינוני מלכות, תסתכל על הילד הזה ותגיד לי אם הוא גנב או לא. זה מדבר הדברים שמדבר יהודה אל יוסף הצדיק בי אדוני. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לומר דבר נפלא שהופיע בקדושת יואל של האדמור מסתמר, זכותו תגן עלינו, לליקוט מהדברים שלו, מתוך דברי יואל. הוא אומר דובר נפלא, שואל האדמור מסתמר שאלה עצומה, תגידו לי, יהודה מנגן על דבר אחד, על מה הוא מנגן? אבא! אבא, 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 מה יהיה עם אבא? בראותו קרן הנער ומת, אבא, אבא, כל הזמן מנגינה אחת, אבא. יפה מאוד. שואל את קדוש הסיואל, שאלה יפה מאוד. יהודה עצמו, שאומר, ואתה כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתי, ונפשו קשורה בנפשו, והיה כראותו קרן הנער ומת, והורידו עבדך את צבת עבדך אבינו ביגון שאולה. למה אני מדבר? כי עבדך הרב את הנער, מי מביא למור? אם לא אבינו אליך, וחטאתי להביא כל הימים. שואל הספר, שאלה יפה מאוד. אותו יהודה הציע לפני כמה שעות, מה הוא הציע? הוא הציע בקשה אחת, מה הוא אומר? הוא אמר, מה נדבר ומה נסתדק, האלוקים עשה את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא גביע בידו. מה עם אבא? כולכם תישארו עבדים, זה בסדר? מי יביא לו אוכל? אבא מחכה. כמה זמן הליכה לא חזור ממצרים? כמה? הוא אומר, הרמב"ן כותב 6 ימים. אמרנו, הדברי נועם אומר 9 ימים. כמה זמן הלוך חזור? 9 ימים הלוך, 9 ימים חזור. הלוך זה יותר קצר כי אין להם חבילות. בחזור יותר לאט כי מביאים חבילות. יפה מאוד. בדרך מה? התעכבו שמה בקנייה ובמחירה, או שומיים, מכס, בלו, לוקח זמן. יופי, כמה זמן? חודש! תגיד, אתה לא דואג לאבא שלך? אתה דואג לאבא שלך, מה אתה מציע שכולכם תהיו עבדים? מי ייתן לאבא שלך אוכל? מי יפרנס אותו בזמן הזה? מי ידאג לאבא שלך מבחינה בריאותית? מה אתה מציע? כולנו נהיה לעבדים. אתה דואג לאבא שלך? אמרת, אבא, אבא, תגיד אתה, עצה שלך, שכולכם תהיו עבדים. זה דאגה לאבא, או זה להפקיר את אבא ואת כל המשפחה? מה אתה מעדיף שכולם ימותו? איפה האחריות שלך, שואל אותו יוסף? מה התשובה? הוא אומר דבר נפלא ביויסר, רבותיי. כותב הספר קדושת יואל, יעקב אבינו והשבטים הקדושים, לכולם היה רוח הקודש. לכולם היה רוח נבואה. והשבטים הקדושים כשירדו למצרים, ידעו שייתכן שברגע הזה מתחיל שיעבוד מצרים. למה? כי יעקב אבינו כשהוא שלח את יוסף לראות את שלום אחיו, מה הוא אמר? לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. וישלחהו מעמק חברון. מה זה עמק חברון?
מאותה עצה של הזקן הקבור בחברון. מי זה הקבור בחברון? אברהם אבינו, שנאמר, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. כותב בעל הטור עם עמק, בגימטריה 210. אמר לו יעקב אבינו, אתה יורד למחשב לחברון, אתה יורד לשכם, דע לך, מכאן מתחילים עכשיו שיעבוד מצרים. אומר לו, וישלחהו מעמק חברון, אתה הולך עכשיו עמק 210 שנים. אומר הספר קדוש השואל, אין לי ספק שהשבטים הקדושים היו נביאים. הראיה, יוסף מגיע, אומר שמעון ולוי, הנה בא לחלומות על הזה, בא, מה נעשה לו? בוא נהרוג אותו. למה להרוג אותו? מה, אסור לחלום? אסור לחלום, מה קרה? זה הדבר היחידי שעוד לא משלמים מיסים. אתה יכול לחלום שאתה מייצא ב-8 מיליארד, בגרוש אתה לא משלם מיסים. יש לך דבר יותר טוב מזה? אתה כל הזמן מייצא, ואתה לא משלם כלום. תראה איזה יופי. הבן אדם חולה, מה אסור לו לחלום? מה קרה? מה התשובה? התשובה פשוטה. וישלחהו, כתוב בפסוק, הנה בעל החלומות על הזה בא. מה זה בעל החלומות? עתיד זה להסיענו לבעלים. אומרים שמעון ולוי, אתה רואה אותו? הוא יעביד אותנו בעבודה זרה. מי יעביד לך בעבודה זרה? אומר לו, אני רואה ברוח הקודש, שעתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט, ירובעם בן נבט יעביד, יחלק את עם ישראל לשניים, ירובעם בן שלמה ובנימין יהיו בירושלים, ירובעם בן נבט ייקח איתו 10 שבטים, יחלק את עם ישראל לשניים. בחלוקה הזאת של עם ישראל לשניים, מה תהיה התוצאה? ירובעם בן נבט לא יעלה לירושלים, כי הוא לא רוצה לעמוד בעזרה, כי אז יגידו שרחבעם ושלמה הוא המלך וירובעם לא, סגר את הדרכים לירושלים ונתן להם פתרון. שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. אומר, לו, אומר שמעון ללוי, הנה בא לחלומות על הזה בא, אני רואה, ראיתי ברוח הקודש, שיצא ממנו נכד, שיחטיא את כולנו בעבודה זרה, בוא נסגור אותו. אומר הספר קדוש השואל, אתה רואה שהם נביאים, הם רואים דברים נפלאים, הם רואים מה יהיה בעתיד. לא מדבר שאברהם אבינו ידע והתפלל פה כי פה יהיה אחן, והתפלל פה כי פה יהיה, הכל הוא רע. יצחק אבינו ודאי רע, ויעקב אבינו גם רע. מנשה ואפרים, אמר ידעתי בני ידעתי, אז שגל לי את הידיים, אני רואה מה יצא מזה, הוא רואה. אברהם ידע ויצחק ידע ויעקב ידע, גם השבטים ידעו. לא בדרגה של האבות הקדושים שמרכבה לשכינה, אבל ידעו. הם גם ידעו שנאמר ליוסף הצדיק, וישלחהו מעמק חברון, מתחילים עכשיו 210 שנים של שיעבוד. אומר יהודה, יוסף תדע לך, נאמר לסבא שלנו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להיות עבדים. אנחנו גם יודעים שבזה שאנחנו נמצאים פה, זה חלק מהתהליך של העבדות. אז אם אתה לוקח את כולנו, ביחד, כולנו, ולוקח אותנו לעבדים, זה חלק ממה? מגזרת ברית בין הבתרים של ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. אם זה חלק מהגזרה של גר יהיה זרעך, אומר אני לא אכפת לי מה יקרה לאבא שלי. למה? כי זה לא תפקיד שלי. כי הגמרא במסכת שבת אומרת, ראוי היה יעקב לרד למצרים בשלשלאות של ברזל? אז הקדוש ברוך הוא עתיד להוריד אותו למצרים. אז אם מתחיל גזירת בין הבתרים במכירת יוסף, כי אמר לו, וישלחהו מעמק חברון, הגענו לפה, אנחנו מתחילים את גזירת ברית בין הבתרים. מה נאמר שם? ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אם ועבדום ועינו אותם 400 שנה, זה מתחיל. אז אם כולנו עבדים, זה התחלה. אבל אם זה לא ככה, אם זה לא נעשה בצורה הזאת, אלא מה, אתה לוקח את בנימין ושולח אותנו, אז זה כבר לא חלק ממה, זה לא חלק מברית בין הבתרים. למה? כי רק אחד נהיה עבד, והשאר הולכים הביתה. זה לא ילך. אם זה לא בגזרת עליון, זה לא ילך. כמו שפרעה שלקח את שרה, זה לא היה חלק מברית בין הבתרים, והיא קיבלה שרת. אם זה חלק מהתהליך של ברית בין הבתרים, של ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אתה תצליח. אבל אם אתה תתחיל איתנו, בלי שזה גזרת עליון, אתה יודע מה תהיה התוצאה? אתה תקבל שרת. תקבל צרת כמו שהסבתא של הילד הזה, פרעה קיבל צרת כי הוא לקח אותה בלי גזירת עליון, אתה גם תקבל צרת. אלה הדברים שנאמרו כאן. למדנו מכאן רבותיי, שהיסוד הגדול שכתוב כאן, שאמר כאן, יהודה אמר לו, אני מוכן כולנו להיות עבדים. מה יהיה עם אבא?
אומר, אני לא דואג לאבא. אבא צריך לרדת למצרים בשלשלאות של ברזל. הוא לא צריך לרדת למצרים בכבוד. אז הוא ירד למצרים. אמר לו יוסף הצדיק, תלך לאבא ותגיד לו שיבוא אצל בנימין, שנאמר הלך החבל אחר הדלי. תגיד לו, ברית בין הבתרים, מתחיל עכשיו, תגיד לו שיבוא. אומר לו יהודה, אני לא אספיק להגיד לו. למה אני לא אספיק להגיד לו? והיה קירותו כאין הנער ומת, אבא גם כן יודע שכולם יורדים לשיעבוד. אם אתה תיקח רק אחד ותשאיר את השאר מאחורה, אתה יודע מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שהוא יראה שאחד איננו, אז הוא ימות. אם הוא יראה שכולם לא חוזרים, מה הוא יעשה? הוא ירד למצרים, ייקח את הנכדים, ומחבר'ה צריך לראות מה הולך שם. בוא נראה את כולנו ונראה מה עושים שם. אז הוא ייקח את 10 הבנים של בנימין, ויקח את הבנים של ראובן ושמעון, יעמיס את כולם על חמורים, רבותיי, אין אוכל, בואו כולם הולכים למצרים, נראה מה קורה איתם בדרך. אז לכן אני לא דואג, הוא אומר לו, כולנו עבדים, אבא יראה שאנחנו לא חוזרים חודש, חודשיים, ייגמר האוכל, הוא יבוא. הוא יבוא. אבל כשאני אחזור בחזרה בלי בנימין, זה לא התחלה של שיעבוד 400 שנה של ברית בין הבתרים, אז מה יהיה עם זה? הוא אומר, אלא מה? ילחין מיד יעקבין, הוא ימות על המקום. לכן הוא אומר, לכן אני מבקש ממך רחמים, אל תגרום לדבר הזה. אם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא הזה, אני רוצה ברשותכם לעמוד על עוד נקודה אחת שהוא כותב שם. הוא אמר לו, כי כמוך כפרו. שאלנו, מה הוא סיכן את החיים שלו, כי כמוך כפרו? אומר הספר קדושת יואל, הוא אמר לו דבר אחד. אנחנו יודעים שנרד למצרים אצל מלך. אצל מלך. למה? אנחנו נקרא בעזרת השם בפרשת שמות, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מלך צריך להיות. אם צריך להיות מלך, כמו שנאמר בתחילת פרשת שמות, אם אתה מלך ככפרו, יש לך את הזכות להשתעבד לנו. לכן הוא אמר לו, כי כמוך כפרו, חשבתי שאתה מלך, ואנחנו נרד למצרים לגלות אצל מלך, ואתה הכתובת. אבל אם אתה לא מתחיל את הגלות, אז אתה לא מלך. לכן הוא אמר לו, כי כמוך כפרו, חשבתי שהמהות שלך כמו פרו, אני רואה עכשיו שהמהות שלך לא כמו פרו. עם אלה הדברים, אומר שם בהערה דבר נפלא, כתוב בגמורה במסכת מגילה, לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אודום, אומר את הגמורה שם אודום ולא מלך. מי זה אודום? המן נקרא אודום. בקום עלינו אדם ולא מלך. אומר רשי, זה המן. אומר החתם סופר, שאם הייתה הגזרה, הייתה באה על ידי מלך, לא הייתה הצרה גדולה כל כך. למה? כי לב מלכים ושרים ביד השם. ברגע שמה זה בא, על ידי אדם, על ידי אדם הצרה היא אחרת לגמרי. כך אומר חתם סופר. אומר לו יהודה, כי כמוך כפרו, אם אתה מלך, יהיה לך את הזכות הזאת לבוא ולקחת אותנו תחתיך כדי להתחיל את שיעבוד מצרים. כי כבר נאמר על ידי יעקב אבינו, תראה דמה וישלחהו מעמק חברון, אנחנו הולכים עכשיו לגלות, מהגלות של עמק של 210 שנים. אומר יהודה, אם כולנו עבדים, זה ההתחלה, אלה הדברים שכתוב כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה, כשיוסף שומע את הדברים האלה, ולא יכול יוסף להתאפק, לא יוכל יוסף, הוא אומר, הוציאו כל איש מעליי, ואז הוא אומר, אני יוסף. רבותיי, הרגע הזה, אני רוצה לעמוד עליו ממש בדקה אחת, בסייעתא דשמיא. המילה הזאת, אני יוסף, יש לה הרבה הרבה משמעויות, עומקים, עומק לפני מעומק, מה המילה הזאת, אני יוסף, מה מונח כאן בכל העניין הזה. האמירה הזאת של אני השם, אני יוסף, בעצם פתרה לאחים את כל השאלות, מה פתאום הוא בא, ומה פתאום הוא התנכל עליהם, ומה פתאום הכניס אותם לכלא, כל השאלות נפתרו ברגע אחד. שהקדוש ברוך הוא יגיד לעתיד לבוא אני השם, בקרוב בעזרת השם בימינו כשיבוא משיח תתקנו, כל השאלות שהיו ליהודים במהלך כל הדורות, למה ולמה ולמה ולמה, הכל ייגמר ברגע אחד. הקדוש ברוך הוא יגיד, אני השם! הבנתי למה, הבנתי למה זה, הבנתי, הכל יובן ברגע. אומרים חז"ל במדרש, כשם שלא נתפייס יוסף עם האחים אלא בבכייה. שלא תחשבו ברגע שיוסף היה בכיין. יוסף מופיע כל כך הרבה פעמים של בכי, אבל הוא לא היה בכיין. יוסף הצדיק, הבכי שלו, זה בכי שבא מהלב שלו. זה בכי מיוחד של יוסף הצדיק, שפתאום יצא לו החוצה את אותה שנאה שהייתה אל האחים אליו. זה הבכי שיצא החוצה עכשיו. אומרים חז"ל במדרש תנחומה,
כשם שהתפייס יוסף עם האחים בבחייה, כך עתיד הקדוש ברוך הוא להתפייס עם עם ישראל בבחייה. הקדוש ברוך הוא יבוא ויבכה איתנו ביחד על כל צרה וכל יגון וכל כאב שהיה לכל יהודי, בבריאות, בפרנסה, בשידוכים, בזרע של קיימה. הוא יבוא ויגיד לכל אחד, אני השם, יש לך שאלות, אני אסביר לך למה. והכל יפטר ברגע. אני יוסף ואני השם, זה יבוא בעזרת השם ביחד. כי חזל הקדושים במדרש כאן, במדרש תנחום אומרים, יוסף וציון זה אותו גימטריה. רבותיי, אני רוצה לומר משפט אחד של הדברי יואל, ובזה לסיים להיום. המפגש הזה איחד את השבטים להיות אחד. זהו, שרה קינת אפרים מישראל, כמו שאומר ההפטרה, אחדות מלאה. האחים התאחדו להיות אחד. אחד, עכשיו הם מאוחדים. הם מאוחדים, ואני רוצה לקרוא לכם משפט אחד, כשהאחים פוגשים את יוסף, מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, יוסף הצדיק, אין לכם מה לפחד ממני. הנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. מה כתוב כאן? אומר כאן רש"י במקום, בוא נקרא. ועיני אחי בנימין השווה את כולם יחד. יוסף מאחד את כל האחים ואומר להם ביחד פה אחד. מה הוא אומר להם? כשם שאין לי בלבי שנאה על בנימין. למה? שהרי לא היה במכירתי, כך אין בלבי שנאה עליכם. ואז מה הוא אומר? אומר להם יוסף, כי פי המדבר עליכם. זה מה שכתוב כאן. עיניכם הרואות ועיני אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. כותב כאן רש"י, מה זה כי פי המדבר עליכם? אומר כאן, אומרים חז"ל, והנה איכם רואות בכבודי ושאני אחיכם, ושאני מהול ככם, כי פי המדבר עליכם בלשון הקודש. רבותיי, הפסוק הזה לבד, שני שיעורים. אני רק רוצה לקחת שאלה אחת של הדברי יואל. תגידו, יש מצב שאדם רואה מה אדם מדבר? אתה אחד מדבר איתך, אתה רואה את הדיבור? אתה שומע. מה צריך לומר? כי עיניכם השומעות, או עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין, וכאן תאמר, עיניכם השומעות, כי פי מדבר עליכם. מה זה עיניכם הרואות? אפשר לראות עם העיניים? אתם מכירים את הסיפור עם השופט, לא? היה שופט אחד שחקר איזה עד אחד, ונראה לו קצת חשוד משהו. אומר, תגיד את האמת, ראית את הסיפור או שמעת אותו? אומר, אדוני השופט, אומר, את כל האמת, שמעתי, לא ראיתי. אבל שמעתי זה חצי דקה אחרי שזה קרה. זה קרה, ראיתי אותו יוצא החוצה עם חרב, טפטף דם, ושאלתי מישהו שהיה בפנים, אומר, הוא הכניס את זה בתוכו של ההוא. חצי דקה אחרי זה ראיתי. אבל לא ראיתי את המעשה עצמו, שמעתי רק. אומר לו השופט, לשמוע זה כלום, צריכים לראות. צריכים לראות. ההוא ירד מדוכן העדים, אומר, השופט מטומטם. אומר לו, מה אמרת? אומר, אמרתי שאתה מטומטם. אומר, אתה יודע שביזיון בית משפט זה 7 שנים במאסר? בלי אפשרות להוריד אפילו שליש? איך אתה אומר מילה כזאת? אומר, סליחה, אדוני השופט, אתה שמעת שאמרתי שאני מטומטם או ראית? לשמוע זה שום דבר. צריכים לראות. רבותיי, יש אפשרות לראות מילים? אתה יכול לשמוע. מה זה כפי המדבר? והנכם הרואות כפי המדבר עליכם. אתם יודעים מה זה? כותב המאור בשמש. כותב הספר קדוש יואל. כותב הדברי יואל מאמר ארוך מאוד על זה. פעם אחת בהיסטוריה של עם ישראל היה אפשר לראות קולות. איפה? מעמד הר סיני. מעמד הר סיני וכל העם רואים את הקולות. דבר שלא קרה יותר בהיסטוריה. פעם אחת. פעם נוספת, אומר המאור בשמש, קרה בהיסטוריה. והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין, כי פי המדבר עליכם. כל האחים ראו את המילים יוצאות מהפה של יוסף. וכל העם רואים את הקולות. יוסף דיבר, וכולם ראו. למה? אומר כאן, ישבה את כולם יחד. מה הזכות שהקדוש ברוך הוא הראה לנו, וכל העם רואים את הקולות? אתם יודעים למה? ויחן שם ישראל כנגד ההר. האחדות של כולם תחת ההר, האחדות הזאת נתנה את המעמד הנפלא הזה של כל העם רואים את הקולות. פעם אחת בהיסטוריה
אבל היה עוד פעם אחת, יושבים 12 אחים, בני רחל ובני לאה, בני בלהה ובני זלפה, כולם בוכים, יוסף בוכה עם כל אחד ואחד, מבקש סליחה על הצער שהוא גרם להם. יוסף מתפייס עם כל אחד והאחים. זה הרגע ההיסטורי של האחדות שהייתה בעם ישראל כשהוא התאחד איתם. אומר המאור בשמש פרשת השבוע. האחדות הזאת הייתה מעין מעמד הר סיני. אומר הקדוש השואל, פעם אחת כתוב וכל העם רואים את הקולות, אבל ראו אותו פעם נוספת. מתי ראו אותו? כאן, כי פי המדבר עליכם. הלשון הקודש זה עוד דבר, אבל פי המדבר עליכם, תראו וכל העם רואים את הקולות. זה המעמד הנפלא שהסתיים במראה הזה שכל העם ראו, כי פי המדבר עליכם, עיניכם הראות. רבותיי, ידוע לכולם, דבריו של הטור, וכבר חזרנו עליהם כמה וכמה פעמים, כאשר חל אירוע במהלך השבוע, יש לו קשר בפרשה שלפניו. פרשת ויגש תמיד חלה לפני 10 בטבת. 10 בטבת ביום שלישי הבא, אם יבוא משיח צדקנו בעזרת השם, יום שלישי הבא, יבוא משיח צדקנו, לא נצטרך לצום. לא נצטרך לצום. קדוש ברוך הוא מבטיח ביד הנביא זכריה, שהוא יהפוך את צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, לששון ולשמחה ולימים טובים, בעזרת השם. אבל אם חס וחלילה לא, אז נצטרך להתענות. תענית. תענית 10 בטבת. למרות שזה תענית קצרה מאוד. היא בסך הכל 12 שעות. אבל התענית הזאת היא הקשה ביותר מבחינת החודק שלה. אני לא מדבר על 9 באב שמתענים, יש לנו שם 5 עינויים, וזה צום של 25 שעות. יש הרבה ביורים למה זה נמצא ככה. רבותיי, לא אין את זה ב-17 בתמוז, ואין את זה לא בצום גדליה, ולא ב-10 בטבת. שואל הספר זאב יטרף, לשיטת רבי דוד אבודרהם, שהתענית הזאת אם חלה בשבת, מתענים בשבת. מתענים בשבת, למה? כי נאמר בנביא יחזקאל בפרק כ"ד, ונאמר בנובי במלוכים, בעצם היום הזה, בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים. אז כמו שיום כיפור נאמר בעצם היום הזה, תענו את נפשותיכם ומתענים בשבת, גם פה מתענים בשבת. רבותיי, השחשב הוא לא אוכל בשבת, אבל אוכל ביום שישי, לפני 2 שנים, 10 בטבת, היה ביום שישי. אני אוכל התפללנו עם מסכות, אז זה היה באמצע הקורונה. נו, זה היה ביום שישי, מתענים ביום שישי. רבותיי, מה העוצמה שיש לזה? מה העוצמה? שום דבר מבית ראשון לא נשאר לנו. מתי נפרצה החומה בבית ראשון? מתי? מתי? בטט בתמוז. טט בתמוז. אתה צם בטט בתמוז? לא. למה? כי בית שני חמר לנטפי, זה יותר חמור לנו. כי בית ראשון נבנה. נבנה וגמרנו. נבנה הבית השני, מאז יש לנו בית, אז זה חמור לנו. רבותיי, אני רוצה לשאול, בית המקדש הראשון נחרב ב-9 באב, ובית השני נחרב ב-9 באב. מה היה קורה אם הבית הראשון נחרב ב-9 באב, והבית השני נחרב ב-9 באב? סתם, י"ד. היית מתענה ב-9 או ב-י"ד? למה? כי בית שני חמר לנטפי. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. המצור ב-10 בטבת זה בבית ראשון או בית שני? בית ראשון, אז למה אתה מתענה? מתי היה המצור בבית שני, אתם יודעים מתי? מתי החל המצור בבית שני, אתם יודעים מתי? בכ"ב בחודש ניסן. כ"ב בחודש ניסן. נו, אז למה אתה לא מתענה בכ"ב בחודש ניסן? אמר לי אחד, הרב, זה מימונה. מה, אתה הולך להרוג לנו את המימונה? יורג ובדיעבר, מימונה? כ"ב בניסן אתה לא צם, החל המצור. אז המצור לא שווה תענית. אם המצור לא שווה תענית, אז למה 10 בטבת אתה צם? שואל החתם סופר. אומר החתם סופר כמה תשובות, אני רוצה לומר את התשובה המרכזית שלו. אומר החתם סופר, נאמר את זה בלשוננו. ב4 פרקים העולם נידון בפסח על התבואה, בשבועות על פירות האילן, בראש השנה כל באי עולם, ובחג הסוכות נדונים על המים. אומר החתם סופר, אני אומר לך, שב10 בטבת הוא ראש השנה לבתי המקדשות. הקדוש ברוך הוא כמו שישב אז, בזמן חורבן בית ראשון, ונתן רשות לנבוכדנצר לשלוח את נבוזרדן ולצור על ירושלים. 2.5 שנים היה מצור, עד שנחרב.
עד שנפרצה החומה בתת בחודש תמוז. שנתיים וחצי היה מצור. כך, בכל שנה ושנה, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמל ידילי ואומר, השנה, ראש השנה, תשעים פי ג' עשרה בטבת, בוא נשב ונחליט האם השנה ייבנה בית המקדש או לא. זה יום שהקדוש ברוך הוא יושב לדון בו, ייבנה או לא. אומר החתם סופר, איזה תעניות מתענים בשבת? על דברים שהיו בעבר לא מתענים. תשעה באב נחרב בית המקדש, חל תשעה באב בשבת, עוברים לעשירי. למה? כי זה נחרב. 17 בתמוז נפרצה החומה, זה כבר היה. אתה לא מתענה בשבת. על מה אתה מתענה בשבת? יום כיפור, עשרה בטבת ותענית חלום. תענית חלום, מתענה בשבת, נכון? למה הוא מתענה בשבת? וקראת לשבת עונג. למה הוא מתענה בשבת? חזל, עונג הוא לא. לבטל את הגזרה הזאת שהוא ראה בחלום שלו, שזה חלום נורא. כדאי להתענות למה? כדי לוותר את רוע החלום. כדאי! רבותיי, אם כדאי לוותר את רוע החלום, יוצא שמה, שתעניות בשבת מתענים על צרות שעתידות לבוא. לא על צרות שכבר היו. כשאתה חולם חלום, אתה אומר, אוי ואי, הולך להיות ככה וככה. אתה הולך עכשיו לתענות כדי לבטל את זה. יום כיפור, נכתבת בראש השנה. מי יודע מה יהיה ביום כיפור? עכשיו אתה מתענה כדי לחפר, לשנות את רוע הגזרה אם נגזר משהו רע. עשרה בטבת, על מה אתה מתענה? על מה שיהיה. הקדוש ברוך הוא יושב ודן, האם בפי ג' ייבנה בית המקדש או לא. רבותיי, כולנו יודעים. יש לנו סדר של תפילות, יש ויחל, יש סליחות, הכל. אבל בואו נעשה כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו לבד, עם עצמו. נשב ליד, נגיד הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, די. די. כבר למעלה מ-1950 שנה מחכים לבניין בית המקדש. למה ריבונו של עולם עוד נחכה? מה אנחנו נעיב את תקוותנו הגדולה על הממשלה החדשה? שלא תחשבו שישועה גדולה תצמח לנו לביאת משיח מהממשלה הזאת, עם כל הכבוד לה. למה? כי זה לא ממשלה של שומרת תורה ומצוות. אנחנו בממשלה הזאת נצליח להציל אולי יותר מה שהצלחנו להציל בממשלה הקודמת. אבל מה? היהודים יתחילו לשמור יותר שבת? יהודים יקבלו יותר בשביל לימוד תורה? יתחילו להעריך כאן את לומדי התורה יותר? ודאי שלא. אולי לא ירדפו אותם. אבל ריבונו של עולם, לא לזה יאבינו. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ נאמרת גם עליהם. ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים אותך. לא רוצים מישהו אחר. אותך אנחנו רוצים. רבותיי, ידוע כבר יהודים מהמדרש, כבר הבאנו אותו. המדרש הידוע עם רבי שמעון בר יוחאי. בשיר השירים, מעשה בזוג בצידון. זוג בצידון, אומר המדרש, שעולה להם ילדים, 10 ילדים. 10 שנים לא היה להם ילדים. הם באו והחליטו ביניהם שהולכים להתגרש. לא חס וחלילה בתגרה, לא במכות. מתוך הבנה, אין לנו ילדים, מתגרשים. באו לרבי שמעון בר יוחאי ואמר, כבוד הרב, לא זכינו להיפקד, רוצים להתגרש. אמר, אין בעיה. תנאי אחד יש לי. כמו שהתחתנתם בשמחה, כך מתגרשים בשמחה. אותו אולם, אותו תזמורת, אותו צלם. אותו דבר. יופי. אולמי כתר הרימון, שם זה ככה זה מתגרש, אותו דבר. יפה מאוד. תזמורת 8 כלים, ברגע שהוא נותן תגד, אוי די שומע. שמחה בסדר, אותו דבר. יופי. ככה רב אמר, ככה עושים. כמה ימים לפני הגט, אומר הבעל האישה, הבעל היה עשיר עצום, האישה כנראה הייתה בת עניים, אומר, תשמעי, אני לא מגרש אותך חס וחלילה, כי אני לא אוהב אותך. אני רוצה זרע של קיימה, מה אני יכול לעשות? אני רוצה קדיש, שיגיד מישהו. יפה מאוד. כי לכי הביתה, כל מה שאת רואה בבית, את רוצה לקחת, יכולה לקחת. תזמיני מיניבוס, תזמיני טנדר, תקחי כל מה שאת רוצה. כל מה שאת חפצה, תקחי. אפילו את התמונה של אמא שלי עליה שלום. אם את רוצה, תקחי איתך, שיהיה לך למזכרת. יפה מאוד. הלכה הביתה, לא לקחה כלום. כלום. הגיע היום של הגט, לקחה איתה כמה בקבוקי יין, עם סודה, אמר בבקשה, נקרא למלצר הראשי, אמר שמה, אתה רואה את הבקבוקים האלה? אני רוצה רק את הבקבוק, לא מה שיש בתוכו. את הבקבוק ריק, בעלי אוהב לשתות, תן לו. כל רגע תגיד לו, מזל טוב, לא כל יום זוכים. תגיד לו, מזל טוב. תחוף לו עוד בקבוק, עוד סודה. יש שמחה עבור הזה, תחוף את זה בפנים. יופי. דחף בקבוק ועוד סודה ועוד בקבוק ועוד סודה, והבחור,
התחיל מה שנקרא, הוא כבר לא צריך להרבב את היין ככה. הוא כבר יכל לעמוד במקום ולהסתובב. הכל בסדר גמור, בסייעתא דשמיא. יופי. הלך, פתאום טראח, נפל על הרצפה, התמוטט. יופי, יש גופה על הרצפה. באים המצרים, אומרים, גברת, מה לעשות עם זה? הולכים לעשות פה ספונג'ה. הוא אומר, הבאתי אלונקה, בבקשה, 4, שיסחבו, אנחנו גרים לא רחוק. כל אחד $100, בבקשה, תעשו פינוי בינוי. בבקשה. קחו, לקחו אותו, שמו אותו בבית, בסלון. היא אומרת, תיזהרו במדרגות שלא יתעורר. לקחו את הסיבוב נכון, שמו אותו בתוך הסלון, והלכו הביתה. האישה מחכה שהוא יתעורר, 8 בבוקר, הבחור יתעורר, פותח את העיניים, רואה את אשתו שם, מה? מה את עושה פה? התגרשנו אתמול. תשמע, אמרת לי אתמול שכל חפץ טוב שאני מוצאת בבית אני יכולה לקחת. חיפשתי בכל הבית ולא מצאתי חפץ טוב חוץ ממך. אז לקחתי. מה תגידו לדבר כזה? אם אנחנו נגיד את זה כל יום לנשותינו, בעזרת השם, איזה שמחה וששון יהיה בכל בתי ישראל. על הבוקר אורז את הדברים, הולך להתפלל, חוזרים לרבי שמעון בר יוחאי, מספרים לו את זה. מספרים לו את זה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ככה תתחתנו מחדש. התחתנו מחדש ונפקדו, נולד להם כעבור שנה בן זכר. רבותיי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הרים את עיניו למרום ואמר, בונו של עולם, ומה אם אישה אומרת לבעלה, אין לי חפץ בעולם, חוץ ממך נפקדים? אם אנחנו נבקש מהתורה בטייבס, ריבונו של עולם, אין לנו שום דבר. לא ממשלה ושום דבר, רק אתה. נבקש מהקדוש ברוך הוא, רק אתה תבוא לתגאל אותנו. קדוש ברוך הוא בעזרת השם, ישלח לנו את משיח צדקנו, ויוריד לנו את בית המקדש שלם מן השמיים, במהרה בימינו, אמן ואמן. יחלה מן הקדוש.